וובה אתגר אותי ב-Ice Bucket Challenge, אבל לפני זה רציתי קצת להזכיר לכם למה בעצם עושים את כל הדברים האלה. כי בזמן האחרון זה הפך להיות פשוט אתגר כזה, בואו אני אשפוך על עצמי מים ואגיד עוד איזה כמה שמות שהם גם ישפכו עליהם מים. לא ברור למה ולא ברור למה. אז בעצם ALS זאת מחלת ניוון שרירים, שבעצם העצבים שאחראים על התנועה של האנשים הם מתפרקים, ולכן השרירים לא יכולים לזוז ועם הזמן מתנוונים. זאת מחלה גנטית שרק 10% מהחולים בעצם מקבלים אותה בתורשה מקרובי המשפחה שלהם, וכל השאר אף אחד לא באמת יודע מה הטריגר שגורם למחלה הזאת. זאת בעיה רצינית, זאת מחלה די נדירה, אבל לאנשים שחולים בה זה לא כזה משנה אם הם 1 למיליון או ל1 לכמה אלפים. התוחלת החיים הממוצעת, כמה שאני זוכר, זה בסביבות 2-3 שנים מאז שמאבחנים את האנשים בעצם במחלה הזאת. יש יותר, יש פחות. אם אתם רוצים, יש פה בתיאור למטה, פה, סרטון של בחור שבעצם מובחן כחולה, קיבל את זה בתורשה. הוא מתייחס לאתגר הזה, הוא אומר שזה מאוד עוזר לו. אני לא יודע עד כמה זה עוזר לו, אני די מניח שהכסף עוזר קצת יותר. אבל אם יתגרו אותי, אז זה מה שאני עושה. כל העניין של מי קרח הוא בעצם להזכיר לכם, אפילו שתרגישו אפילו לרגע הכי קטן, הרגע הראשון שהקרח והמים הקרים האלה נוגע לכם בראש ובכל הגוף שלכם, את התחושה שאתם לא יכולים להזיז את הגוף, כלום, כאילו אתם קפואים והמוח שלכם עובד והעיניים שלכם עובדות ואתם חושבים, אבל אתם לא יכולים להזיז שום דבר. זה בעצם מה שיש לאנשים שחולי ALS. טוב. אני מנסה לא להרטיב את המצלמה. זורק מימון ו... מאיה ארויו. אתם הבאים. אל תשכחו לתרום גם.